אנחנו כשופטים של המיזמים של יוצרים שינוי מקבלים בעצם את הקריטריונים, ואנחנו שופטים על פי הקריטריונים האלה. יחד עם זאת, אני מחפשת גם משהו שהוא נוגע ללב, שעוסק בקשר שבין האנשים או בין יחידים לבין אנשים אחרים בחברה. אני חושבת שלי מאוד מאוד חשוב כשאני באמת בוחנת את הפרויקטים, לראות עד כמה הפרויקט עוזב את הפרויקט והופך להיות אורח חיים. וככל שהפרויקט נוגע במעגלי חיים רחבים יותר, מבחינתי יש לו סיכוי באמת לעשות שינוי. יוצרים שינוי כשמו כן הוא. אני רציתי למצוא יצירת שינוי. יצירת שינוי בילדים עצמם, במי שעשה את הפרויקטים, ובמיוחד את היכולת לייצר שינוי רחב יותר, שינוי שסוחף קהילה מצומצמת ואולי אפילו יותר רחבה, וכזה שאפשר יהיה לשכפל אותו. ואני כאדריכלית נוף תמיד מחפשת את פריצת הגבולות. ודרך הפרויקטים האלה תמיד חיפשתי שילדים מרחיבים את המעגלים שלהם ורוצים להשפיע על דברים שבדרך כלל לא חושבים שהם יכולים להשפיע. עבודה טובה מאוד. הילדים חיפשו בסביבתם את הקשיים, צילמו אותם ואז הוציאו החלטה על מה לעבוד. פרויקט יצירתי שרתם אנשים רבים מסביב. מה שהיה מרגש השנה, הייתי שופט גם בשנה שעברה בצוות שיפוט יוצרים שינוי, היה כמובן העלייה בכמות הפרויקטים וההתלבטות הגדולה שהייתה לנו בבחירה של יותר מ-20 פרויקטים נבחרים. אני חיפשתי פרויקטים שיש בהם חלום גדול, ילדים שמעיזים לחלום וגם יכולת שהיא בר ביצוע. ובמקום שבו החלומות והמעשה נפגשו, קרה הקסם הזה, קרה השינוי, ואת זה אהבתי. היה מאוד מעניין לראות פרויקטים שעוסקים בנושאים שכאילו כבר שמענו, לפתוח איזשהו פייל של פרויקט ולהגיד, טוב, נו, זה כבר ראינו. ואז לראות את הילדים מסתכלים על זה במקום אחר, ומאוד מאוד מרגש היה לראות דברים שילדים עשו. גם עברו שינוי בפני עצמם וגם עשו שינוי אצל אחרים. כל פתרון היה פתרון יצירתי, שום פתרון בנאלי. חלק מהפתרונות שניתנו הם באמת סטארט-אפ חברתי מבחינתי. היופי היה שבאמת אם אנחנו רק נותנים לילדים את הבמה, את הביטחון, את המסגרת, הם כבר ימצאו את הדרכים לשונות. דווקא יפה מאוד אצלנו שכן הילדים הם מאוד יצירתיים ואסור לנו לחסום את היצירתיות הזאת. מה שהיה מעניין היה הגיוון של מה ילדים רואים כאשר עוזרים להם או מבקשים מהם להתבונן. חלק התבוננו על חצר בית ספר וחלק התבוננו על השכונה. חלק התבוננו על ילדים יוצאי דופן או על כיתה יוצאת דופן וחלק על אוכלוסיות שמוגדרות כאוכלוסיות ייחודיות או חריגות. חלק התייחסו לעולם הצומח וחלק היו באמפתיה או אכפתיות לעולם החי. בפרויקטים שהגיעו אלינו באמת ההתעסקות הייתה בהרבה מאוד נושאים, החל מהדברים שמאוד מפריעים לילדים בתוך בית הספר או במרחב שליד בית הספר, כמו איזושהי סמטה או הורדת הילדים בבוקר לבית הספר, וזה הלך גם בעיה רחב יותר למעגלים יותר רחבים, כמו האחר ונזקקים והקשישים, כך שבהחלט הייתה כאן איזושהי הליכה לכל מיני סוגים של מעגלים. מה שמאוד שמחתי לראות בפרויקטים שבחנתי, זה בעצם את המקום של הילדים, גם לגלות את המישהו האחר, וגם לעשות, גם שניתנה להם האחריות לעשות בשביל עצמם. אני התרגשתי מכמה פרויקטים שבעיניי זרעו את הזרעים של באמת בנייה של חברה אזרחית. ואני חושבת שיוצרים שינוי, החיבור בין בית הספר לבין יוצרים שינוי, מאפשר את בניית התהליך הזה. מה שהיה מרגש השנה אפילו יותר משנה שעברה בין היתר, היה היכולת של ילדים להניע הורים, מורים, ראש מועצה, מועצות, עיריות, חברי כנסת וועדות כנסת. כל זה כדי להשפיע לטובה. הדבר הכי מרגש עבורי היה לראות ילדים ובני נוער שלא מסתכלים על המציאות ואומרים ככה זה, אלא מעיזים לשנות. מסתכלים על המציאות, לא נבהלים ממנה, לא אדישים כלפיה, חושבים, מדמיינים ובונים משהו שיכול לשנות את המציאות. אני אומרת, יש פה משהו שקשור להרגלי תודעה ולב, למשהו שאתה לוקח עליו אחריות ואתה יוצא לדרך במקום שבאמת שנוגע, יוצא מן הלב
ונכנס אל הלב.